יש לכם רעיון לסטארט-אפ ואתם לא יודעים מאיפה להתחיל? הגעתם למקום הנכון. בסרטון הזה נבין מהם השלבים הראשונים מהרגע שחשבתם על הרעיון שלכם ועד שהפכתם אותו לעסק שמכניס כסף או לחברת סטארט-אפ שבונה על משקיעים. נבין את כל השלבים הראשונים שאתם צריכים לעשות. אני זוכר את עצמי, בסטארט-אפ הראשון שלי זה היה הכאב הכי גדול שלי. אני מצאתי את עצמי רוצה להקים חברה ואין לי מושג מאיפה מתחילים. אני צריך להביא משקיעים, אני צריך להביא שותף טכנולוגי, איש שיווק. מה עושים? לפתח את המוצר, לנסות למכור אותו. את הדבר הזה אנחנו נפתור היום, נבין בדיוק מהם הצעדים שאתם צריכים לעשות. בניתי את הסרטון הזה ביחד עם חברת סידביז שליוו למעלה מ1,000 מיזמים בשנים האחרונות ומעשרות רעיונות שעשיתי עם יזמים בתחומים שונים לאורך השנים האחרונות. בקיצור, יהיה פה מלא תובנות, כל הצעדים שאתם צריכים לעשות ברגע שחשבתם על רעיון. אהלן חברים, כאן רם עמדי מביסט, הערוץ שייתן לכם את כל הידע שאתם צריכים בתחילת הדרך בתור יזמים ויזמיות להקים את העסק או הסטארט-אפ הראשון שלכם. אז השלב הראשון ברגע שחשבתם על הרעיון, לפני שאתם רצים לעשות משהו, זה רגע לעצור, לחשוב עם עצמכם אם אתם באמת רוצים לבנות חברה גדולה בנושא הזה. אין דבר כזה למכור רעיון, עשיתי על זה גם סרטון בעבר, אני אצרף לכם אותו פה למטה, אבל קודם כל תשבו עם עצמכם, תגידו וואלה, זה התחום שאני רוצה להתעסק בו ב10 שנים הקרובות ולבנות חברה סביבו. אם התשובה היא כן, אתם יכולים להמשיך איתי לצעדים הבאים. אם לא, אז זה עוד לא הרגע שלכם, אל תתחילו לבצע כלום, כי אתם עומדים להפוך את הסטארט-אפ הזה לחיים שלכם, מרכז החיים שלכם לשנים הקרובות. אז השלב הראשון, אחרי שהבנתם וואלה, אני רוצה לבנות חברה גדולה ואני מוכן להקדיש לזה את החיים שלי בשנים הקרובות, זה שלב ה-ideation, השלב שבו אתם חושבים על רעיונות. עכשיו אתם אומרים, יש לי רעיון. אז קודם כל, לחלק מהאנשים שצופים עדיין אין רעיון, והדבר השני, גם מי שיש לו רעיון צריך לחשוב רגע איך להרחיב את הרעיון שלו, והאם זה באמת הרעיון האמיתי, ואולי ללכת אותו לכיוונים שונים ומצאת רק את הנושא. חשוב לי רק לציין, כל אחד מהשלבים האלה יהיה גם סרטון בפני עצמו שמדבר על איך עושים את השלב הזה. הרעיון של הסרטון הזה זה לתת לכם overview על כל הצעדים שאתם צריכים בעצם לעשות מהרגע שחשבתם על הרעיון. אז בואו נבין רגע מה זה ideation. אז אני מתייחס לשלב הזה כאילו אין לכם רעיון. השלב הראשון, לעשות קובץ אקסל שכל שורה תהיה רעיון שיש לכם. ומה שאתם רוצים לעשות זה להתחיל לחשוב על רעיונות. אתם יכולים ללכת לגוגל, לחפש תחומים ובעיות שיש בתחום שאתם אוהבים, לחשוב מה הנושא שאני אוהב ונמשך אליו, להתחיל לראות איזה בעיות יש, מה אנשים כותבים בפורומים, שאלות על הנושא הזה, מה הם מגיבים על כלים של מתחרים, וממש להתחיל למצוא בעיות בנישה שאתם רוצים לעבוד בה. עכשיו, בטח חלק מכם אומרים, אני לא יודע מה הנישה שלי. מעולה, אז אתם רוצים לעשות brainstorming, אתם רוצים לבוא לכל מיני חברים שלכם, משפחה, אנשים שמכירים אתכם, אפילו קולגות מהעבודה, ולנסות להבין איתם במה אני טוב, מה אני אוהב לעשות בזמני הפנוי, איזה ניסיון עסקי יש לי שאני יכול להביא איזה אדג' מיוחד לרעיון הזה, ולמצוא רגע באיזה תחום אתם רוצים להקים חברה. ברגע שתבינו את התחומים שמעניינים אתכם, זה יכול להיות כדורגל, עסקים ועוד משהו, אתם תתחילו לראות בכל אחד מהתחומים האלה המון בעיות שיש, וכל בעיה כזאת אתם יכולים לחשוב על פתרון עבורה, והפתרונות האלה, אלה בעצם הרעיונות שלכם, ולאט לאט יהיה לכם קובץ עם המון רעיונות. אז קודם כל אתם רוצים נישות שמעניינות אתכם, ובכל אחת מהנישות אתם מוצאים כל מיני בעיות, והפתרונות לאותן בעיות זה בעצם הרעיונות שלכם. צריך להיות לכם סט של בעיות שאתם רוצים לפתור, ויש משפט מאוד מפורסם, אל תתאהבו בפתרון, תתאהבו בבעיה. בסוף הפתרון שלכם משתנה המון פעמים, דיברתי על זה גם בסרטונים קודמים, הסטארט-אפ הזה, אתם יכולים ללכת לראות, אני אשים לכם גם לינק למטה, אבל בעצם אתם רוצים למצוא המון בעיות שאתם עומדים להתאהב בהם, ולפתור אחת מהם ללקוחות שלכם בעזרת המוצר שאתם עומדים להקים. נקודה שאני רוצה שתחשבו עליה שאתם מסתכלים על הרעיונות, תחשבו על כל רעיון, האם הוא painkiller או ויטמין. מה הכוונה? ויטמין אתם יכולים לשכוח לקחת, נכון? אני צריך ויטמין C, אני לוקח כל ערב, שכחתי, לא קרה כלום. אבל שיש לך כאב ראש, אתה תמצא את האקמול הזה, תעצור אנשים ברחוב כדי להשיג אותו. אז אתם רוצים שהרעיון שלכם יפתור בעיה שבאמת כואבת, כי ככה אתם יודעים שאנשים באמת ירצו לקנות את זה. אז על כל בעיה תחשבו, האם היא מספיק גדולה? לא כל בעיה היא בעיה עכשיו גדולה שאנשים יחפשו פתרון וישלמו עליו כדי לפתור אותה. יש בעיות שהן לא מספיק גדולות. אז כשאתם מסתכלים על בעיה, תחשבו האם הבעיה הזאת מספיק גדולה. זה הדבר הראשון להבין כשאתם חושבים האם הבעיה הזאת היא אופציה באחד מהרעיונות. אם לא, פשוט תמחקו אותה ותתקדמו הלאה לעוד רעיונות. הנקודה השנייה שאתם רוצים בעצם להסתכל עליה זה מה ה-value proposition שלכם. לכל בעיה שיש בעולם, יש כבר איזשהו פתרון. אולי הוא לא מספיק טוב, אולי הוא לא מספיק מהיר. אז תנסו להבין רגע מה המתחרים ואיך היום פותרים את הבעיה הזאת. יכול להיות שעם איזה פתרון לא שיא הטכנולוגיה, ותבינו ככה פותרים את זה היום. מה היתרון ברעיון שלי על הפתרונות הקיימים בשוק, ואנחנו נחזור לזה עוד בהמשך. ברגע שתמצאו בעיה שהיא מאוד כואבת, ויש לכם פתרון שהוא ייחודי, ויש לכם איזה value proposition חזק, שאתם אומרים, אנשים יהיו מוכנים לשלם על הדבר הזה, וזה יפתור להם את הבעיה, יש לכם כיוון טוב,
תרוצו עליו לתקופה ותבינו אם הרעיון הזה יכול להפוך לחברה ששווה המון, ובאמת הרעיון הזה הוא ולידי לבנות עליו חברה. אז בשלב הראשון יש לכם רשימה של רעיונות, ובחרתם אחד שיש לו בעיה הכי כואבת, ואתם רוצים לרוץ עליו לשלב הבא. ובואו נעבור לשלב השני, מחקר שוק. מחקר שוק בעצם מתחלק לשני חלקים, מחקר ראשי ומחקר משני. ובצורה מפתיעה עושים קודם את המחקר משני. מחקר משני זה ללכת לחפש בגוגל או ב-ChatGPT, פשוט להתחיל לחפש באינטרנט מידע על המתחרים שלכם, על גודל השוק, כל מיני דברים כדי להבין את התעשייה שאתם הולכים אליה. הדברים העיקריים שצריכים להיות במחקר שוק זה קודם כל, מי הקהלי יעד שאולי מתעניינים במוצר שלנו. בשלב הקודם בחרתם בעיה שאתם הולכים לפתור, תנסו להבין מי האנשים שזה הכי כואב להם. וזה יכול להיות אנשים שונים מתחומים שונים. אז כל אחד נגדיר פרסונה, אולי הוא הקהל יעד שלנו, ואז יהיה לנו מספר פרסונות שאולי נמכור להם את המוצר שלנו. הדבר השני שאתם רוצים להבין זה גודל השוק, מתייחסים לזה לפעמים בראשי תיבות, תם, סם, סום. בגדול מה שזה אומר, אתם רוצים לראות שוק שהוא מספיק גדול שאם תגיעו לסקייל תוכלו לבנות חברה של $1 מיליארד, ומצד שני משהו ריאלי שאתם יכולים להגיע אליו. אם השוק שלכם זה שוק כל בני האדם בעולם, לא שוק טוב. מצד שני, אם השוק שלכם זה שוק הפקסים לאנשים בגיל הרך, שוק קטן מאוד, אתם צריכים שוק שהוא מספיק גדול שאם תבנו את החברה תגיעו לנתח שוק גדול, ומצד שני שוק שבאמת אתם יכולים להגיע אליו. מבחינת מה זה תם, סם, סום, כל הדברים האלה, איך מחשבים אותם, יהיה לכם סרטון נפרד על מחקרי שוק, אבל כרגע אתם רוצים להבין את גודל השוק. והדבר השלישי, ובעיניי הוא גם אחד החשובים, זה בעצם מי המתחרים שלכם. אחרי שאתם מבינים שיש לכם רעיון, אתם רוצים לבדוק מי המתחרים. יכול להיות שהם עובדים בכל מיני מקומות אחרים, ארצות הברית ואתם פונים לשוק הישראלי, בבריטניה, לא משנה, או שהם פונים לכל מיני קהלים שונים. אתם אומרים, טוב, הם פותרים את הבעיה הזאת לקהל מסוים, אני פותר את זה לקהל אחר, או שאני בא בגישה שונה. אז אתם רוצים להבין רגע מי המתחרים. הרבה פעמים אנשים חושבים, אם אין תחרות, אז אני הראשון ואני עומד להמציא משהו ענקי. זה לא נכון, אם אין תחרות, אין שוק. דיברתי על זה בסרטון אחר, אני רק אגיד את זה בקטנה כדי לסגור את הדבר הזה. זה בעצם, אם אין תחרות, כנראה שהרעיון לא כזה טוב ואין שוק, או שלא בדקתם מספיק. אז קודם כל תבדקו טוב מה התחרות, ישירה ולא ישירה. ישירה זה מתחרים שעושים בדיוק את מה שאתם עושים, ולא ישירה זה הם בונים מוצר אחר שפותר את אותה בעיה בדרכים אחרות. אז אתם רוצים רגע להבין מי התחרות שלכם באופן כללי. אחרי שהבנתם את זה, אתם חוזרים קצת לשלב הקודם, אתם מסתכלים מה ה-value proposition שלכם, מה ההצעת ערך בעצם שאתם נותנים כדי לפתור את הבעיה, ואתם רוצים לדייק אותה. הבנתם רגע מי המתחרים ומה הם מציעים? בואו נבין שיש לנו בידול שהוא מספיק טוב. מה הם עושים? איך אני יכול לעשות את זה יותר טוב? מה כתבו להם בתגובות שלא טוב מספיק? ובואו נשפר את הדבר הזה. אז בעצם אתם רוצים להבין מה התחרות ולבנות לכם בידול חזק יותר. סיימתם לסרוק את האינטרנט, הבנתם את כל הדברים שדיברנו עליהם, עכשיו אתם רוצים לעבור למחקר ראשי. במחקר ראשי אתם מדברים עם הקהל שלכם באמת, עם הקהל יעד שלכם. אז במחקר משני, הבנתם מי הפרסונות שיכול להיות לקנו את המוצר? עכשיו אתם רוצים לבוא ולדבר איתו, להבין איך הוא פותר את הבעיה הזאת היום, אם זה באמת כואב לו, איזה עיתונים הוא קורא, באיזה ערוצים הוא מסתובב, ואתם מנסים להבין רגע, אם באמת הבעיה הזאת כואבת לו והוא יהיה מוכן לקנות אותה, ואולי אפילו להבין איפה הוא מסתובב כדי להבין איך לשווק לאותו קהל יעד. כי קהלים שונים מסתובבים במקומות שונים. ואז מהשיחות האלה אתם תבינו תובנות אמיתיות ותפגשו את השוק האמיתי. יכול להיות שאתם חושבים שהבעיה הזאת מאוד מאוד כואבת לקהל מסוים, תדברו איתו, תבינו, וואלה, יש לו פתרון שהוא מספיק טוב לו ולא באמת עכשיו זה מציק לו בצורה קיצונית. אז הוא לא הקהל הכי טוב שלכם, ותעברו לפרסונה אחרת. אז בשלב הזה, במחקר ראשי, אתם פוגשים את השוק, מדברים עם הלקוחות שלכם ומביאים תובנות כדי להבין שהמוצר שאתם בונים באמת פותר בעיה גדולה, אנשים יהיו מוכנים לשלם עליו, ויש עניין לבנות אותו והוא באמת אפשרי ברמה הטכנית. אז אתם רוצים לדבר עם הלקוחות שלכם ולהביא תובנות אמיתיות. בקיצור, אתם רוצים להכיר את השוק שאתם הולכים אליו. השלב השלישי זה POC, Proof of Concept. בעברית, הוכחת היתכנות. אתם בעצם רוצים להראות שכל מה שחקרתם עליו בחקר שוק והדיבור עם הלקוחות הפך לבאמת תובנות שאתם הולכים ליישם משהו אמיתי. מה שאתם רוצים להוכיח פה זה 3 דברים. 1, שהמוצר שאתם הולכים לבנות הוא אפשרי ברמה הטכנית. 2, שיש ביקוש למוצר הזה. ו3, שאנשים ירצו לקנות את זה במחיר שאתם מציעים. אז בואו נרחיב שנייה. כדי להבין שהמוצר אפשרי ברמה הטכנית, אתם בעצם רוצים לדבר עם מהנדסים ואנשי מקצוע כדי להבין שבאמת אפשר לייצר את הדבר הזה שאתם חולמים עליו, כי יש מצב שהוא בכלל לא אפשרי, או שצריך לזה מימון מאוד גבוה ואתם לא יודעים להשיג, או שאתם כן יודעים להשיג, אבל אתם צריכים להבין שאתם צריכים את המימון גבוה. בקיצור, תדברו עם האנשי מקצוע שעומדים לבנות את המוצר, להבין מה זה דורש, כמה אנשי מקצוע אתם צריכים, והאם זה בכלל אפשרי. מבחינת ביקוש ובמחיר הגיוני, יש על זה סרטונים אחרים פה בערוץ על איך בעצם לבדוק שיש באמת ביקוש למוצר, אבל אני כן רוצה להגיד שזה מאוד חשוב לחבר את זה, לראות שיש ביקוש במחיר הגיוני, כי אם המצאתם כוס פלסטיק ואתם מוכרים אותה ב1,000 שקל, המוצר הגיוני וגם יש לו ביקוש, אבל אתם לא תצליחו למכור אותו ב1,000 שקל. אז אתם רוצים לראות שאנשים רוצים לקנות את המוצר
שלכם במחיר שאתם עומדים באמת לייצר אותו, או אולי יום אחד תגיעו להשיג את זה במחיר הזה. כשתגדלו, תדעו לייצר את זה במחירים הגיוניים שאנשים יוכלו לקנות את זה במחיר הזה. אחת הדרכים הכי טובות להבין שיש ביקוש במחיר הזה, זה באמת למכור את המוצר. תבואו לבן אדם שהוא הקהל יעד שלכם, ותנסו למכור לו את המוצר. אל תגלו לו שחשבתם על רעיון ואתם חושבים לעשות. לא, תלכו אליו, תדברו איתו, תגידו לו, בואנה אחי, אתה לא יודע מה קניתי. קניתי 1, 2, 3 שעושה איזה מגניב, עושה לי ככה בבית, והוא יבוא ויגיד לכם, וואי, אני רוצה גם כזה אם זה באמת פותר לו בעיה. ואז תגידו לו, אוקיי, הוא ישאל לו כמה זה עלה, תגידו לו 150, ותראו אם הוא באמת רוצה לקנות. הסיבה לזה, זה ברגע שאתם אומרים, יש לי רעיון, אנשים הם נחמדים מטבעם והם ירצו להיות טובים אליכם, אז הם יגידו לכם, וואי, רעיון מגניב, וגם אם הרעיון לא באמת משהו, הם יזרמו איתכם. ברגע שאתם באים למכור לאותו בן אדם, אפילו שהוא לא יודע שיש רעיון מאחורה ואין את המוצר ואין לו באמת שום אינטרס, אתם תראו את הדעה האמיתית שלו. אם הוא בא ואומר לכם, בואנה זה מטורף, אני חייב כזה, אז עליתם על משהו רציני. אם הוא עונה משהו באמצע, אולי אתם צריכים לדייק את המוצר. ואם זה בכלל לא מעניין אותו, תשקלו קהל יעד אחר, תשקלו לשנות את המחיר, תשקלו לשנות את המוצר. בקיצור, אתם צריכים לשנות דברים. אז פה אתם בעצם רוצים לעשות proof of concept, להבין שאתם יכולים לייצר את המוצר, שיש ביקוש ובמחיר הגיוני. תכלס, שאתם עושים proof of concept, אתם רוצים לבדוק את כל ההנחות עבודה שלכם. אם אתם מניחים שאתם הולכים למכור את זה באיזה ערוץ מסוים, תנסו למכור אפילו קצת דרך הערוץ הזה. בעצם אתם רוצים להוכיח שהתוכנית הזאת שבניתם למשקיעים על סמך המחקר שוק ועל סמך כל מה שאספתם עד כאן, הוא אמיתי. אתם רוצים להראות את זה בקטן, את מה שאתם הולכים לעשות בגדול. אם תוכלו לעשות כמה מחירות ותבינו גם איך מכרתם לאותם אנשים, עשיתם proof of concept. אני אתן לכם דוגמה שחבר התייעץ איתי, הוא רצה לעשות אפליקציה כזאת שכל מיני בעלי עסקים מתחום המזון נשאר להם אוכל בסוף היום, אז הם יכולים להעלות את מה שנשאר להם ואנשים יקנו את זה במחירים זולים יותר. והוא אמר לי, בוא נבנה אפליקציה ונעשה פיצ'רים וזה, ואמרתי לו, אחי, בוא נירגע, בוא נעשה משהו מאוד מאוד פשוט. נפתח קבוצת וואטסאפ, נכניס כמה עסקים כאלה, ובסוף כל יום בוא נשלח לשכונה מסוימת שהכנסנו באמת את כל תושבי השכונה, אפילו בוא נתלבש על קבוצה של תושבי שכונה, ונגיד להם, תקשיבו, לסופר היום נשאר 1, 2, 3 שאם לא ייזרק, ובואו קחו את זה במחיר. ואז תוכל להוכיח שאנשים רוצים לקנות במחירים זולים יותר, דברים שאנשים באמת לא רוצים להשתמש, ויש פה ווין ווין. אם זה יעבוד בשכונה אחת עם הסופרים המקומיים, זה יעבוד גם בעיר וזה יעבוד גם במדינה. כנראה, לא בטוח שהכל יסתדר, אבל זה לפחות הוכחת היתכנות ממש ממש טובה, ולא הייתם צריכים לפתח שום דבר בלי שורת קוד אחת. השלב הרביעי זה בעצם למצוא את השותפים שלכם, את הצוות שלכם. עכשיו נשמע לכם, אז היה לחכות עד כאן. אז נכון, קודם כל התהליך הזה הוא לא חקוק בסלע, יש מצב שאתם יכולים למצוא את השותפים שלכם לפני. אבל יש יתרונות מאוד מאוד גדולים לחכות עד השלב הזה, אז בואו נבין רגע מתי נכון להכניס את השותפים. אם חיכיתם עד השלב הזה, אז אתם כבר מבינים את השוק שאתם הולכים אליו, ואתם גם מבינים מה אתם צריכים מהשותף שלכם. ואז אתם יודעים איזה סוג בן אדם לחפש. כי אם אתם אנשים מאוד טכניים, ואתם מבינים שעומד להיות פה הרבה מחירות, דור טו דור, יכול להיות שהשותף הכי מתאים זה הבן אדם הזה שיודע לעשות מחירות ולעמוד מול משקיעים, וזה מה שאתם צריכים לחפש. אבל עד שלא באמת השתפשפתם קצת על המוצר והתנסיתם, אתם לא באמת יודעים מי הבן אדם הזה שישלים אתכם ואיזה סוג יזמים אתם בעצמכם. אז ברגע שחיכיתם ועבדתם קצת לבד, יש לכם יותר ניסיון להבין מי השותף שישלים אתכם. ולגבי השוק, ברגע שהבנתם את השוק טוב, אתם מבינים גם מה יכול להיות יתרונות בשותף הזה. כי אם אתם הולכים לשוק של travel tech, והבן אדם עבד בכל מיני חברות גדולות של travel, אז יש לו יתרון משמעותי, כי הוא יכול להכניס אתכם לשוק בקלות, ויש לו את השותפים הנכונים כבר, ויש לו את הידע הנכון. אז אתם מבינים גם את השוק, וגם מכירים את עצמכם בצורה טובה, וזה ייתן לכם יתרון משמעותי במציאת הצוות הנכון. יתרון שלישי, ואולי הוא לא משמעותי, אבל הוא בסוף יכול לעבוד פקטור. תדמיינו את הפוסט הבא בקבוצת פייסבוק לחיפוש שותפים. למוצר סודי אני מחפש שותף. לא, מהצד השני תדמיינו את הפוסט הבא. למוצר בתחום הטראבל טק, לאחר POC ומחקר שוק, מחפשים שותף טכנולוגי שמבין בסטאק הבא. ברור שתקבלו הרבה יותר פניות, כי הוא מבין מה הערך שלו להכניס למיזם, למה הוא הבן אדם המתאים, והוא גם מבין מהפוסט הזה שאתם באמת יזמים רציניים שהוא רוצה להצטרף אליהם, כי הוא מבין שחיפשתם ספציפית אותו, ואתם יודעים מה השוק שאתם הולכים אליו, ויש כבר proof of concept, אז הוא מבין ששווה להיכנס אתכם לעסק, וככה תמצאו יזמים הרבה יותר טובים להצטרף לצוות שלכם. עוד משהו שמסתכלים עליו בהקשר של בניית צוות בשלב הזה, אתם כבר מכירים את השוק, אתם מבינים מה האתגרים הגדולים שעומדים להיות לכם, כי הבנתם לאן אתם נכנסים. עכשיו אתם יכולים להביא אנשים שהם game changer, אנשים שבאמת מכירים את התעשייה הזאת טוב, והם באמת איזשהו משהו יוצא דופן בתחום. נגיד ואתם בונים משהו בתחום הטראבל טק, תחשבו אם היה לכם את המייסד של בוקינג מייעץ לחברה. הדבר הזה נקרא advisory board. אתם בעצם נותנים למישהו אחוזים נמוכים בחברה בתמורה לשעות ייעוץ שהוא נותן כל חודש, ואתם מקבלים גם את הידע שלו, אבל גם את השם שלו. כשאתם תרצו להיכנס לשוק הזה, יהיה לו את האינטרס להכניס אתכם בדלתות הנכונות, יהיה לו את האינטרס שמשקיעים רואים, לשים את השם שלו בתוך המצגת שלכם, ומשקיעים יגידו, וואלה, הם יודעים את
העבודה, יש פה צוות חזק. Advisory Board זה בעצם אתם נותנים אחוז קטן מהחברה לאנשים שהם באמת משמעותיים לתעשייה שאליה אתם הולכים, וזה השלב הנכון לגייס אותם. השלב החמישי זה בניית מפת הדרכים שלכם קדימה. מה ה-roadmap שלכם? ומעבר לזה, גם מה התוכנית פיננסית. אם הגעתם לשלב הזה, אמור להיות לכם צוות טוב, הבנה טובה מה המוצר עושה ומה הוא פותר, והבנה טובה בשוק שאתם נמצאים בו. ועכשיו מגיע הזמן לבנות מפת דרכים יותר מסודרת. הדבר הראשון שאתם רוצים להבין, זה האם אתם עומדים להיות בוטסטראפ, או להסתמך על כספי משקיעים. בוטסטראפ זה אומר שאני עומד לבנות את הסטארט-אפ עם הכסף שלי, ובלי להסתמך על כספי משקיעים, אולי להביא קצת בקטנה, אבל לא להיות הפסדי ולסמוך על זה שאני כל הזמן יביא משקיעים. ברגע שהבנתם את הדבר הזה, זה מאוד משפיע על ההחלטות העסקיות שלכם, כי סטארט-אפ שמגייס כסף יכול להרשות לעצמו לשרוף כסף במטרה לצמוח, ומנגד סטארט-אפ שלא מגייס כסף, הוא חייב להשיג רווחים מאוד מאוד מהר ולצמוח על פי הדבר הזה, ופה האבני דרך שלכם יהיה להגיע כמה שיותר מהר לרווחים ולהגדיל אותם. הבנתם את זה? אתם רוצים להגדיר מטרות עסקיות לחצי שנה הקרובה. לדוגמה, אני רוצה בעוד חצי שנה להיות עם מוצר שיש בו את הפיצ'רים הבאים ועם 100 יוזרים ראשונים. אז הבנתם אם אתם בוטסטראפ או רוצים לגייס כסף, מה המטרות עסקיות שלכם שאתם רוצים להגיע אליהם. השלב הבא זה להבין כמה כסף אתם שורפים בחודש, כי אם אתם שורפים כל חודש 10,000 שקל ויש לכם 50,000 בקופה, תוך 5 חודשים לא יהיה לכם כסף. איך אני פותר את זה? אני מביא מימון, אני מנסה להכניס קצת כסף מהצד, כל אחד מהשותפים מכניס עוד כסף, אבל זה צריך להיות בתוך התוכנית שלכם. אתם יודעים כמה כסף אתם שורפים. בשלב הזה, אם יש לכם גם הכנסות, אתם תכניסו את זה לתוך התוכנית פיננסית, ובעצם מה שהתוכנית פיננסית אמורה לכסות, מה המשאבים שאני צריך כדי להגיע למטרות עסקיות שלי, כמה המשאבים האלה יעלו לי, זה בעצם ההוצאות שלי, וכמה כסף אני מכניס אם יש הכנסות, ואז אני מבין כמה כסף אני צריך לגייס, או שאני שורף בחודש, ובהתאם לזה אני גוזר את המטרות או גיוס או רווחים שלי. בתכלס, זה נותן לכם שני דברים. להבין מה הפעולות הכי חשובות כדי לעמוד ביעדים עסקיים, וגם כמה זמן יש לכם לעשות את זה. ורק בשלב הזה אתם יכולים לפנות למשקיעים, או באמת להתחיל לבצע את הדבר הזה אם אתם בוטסטראפ. אבל בשלב הזה שאתם תבואו למשקיע, אתם תראו רציניים, והוא ידע אם להשקיע בכם, כי הוא מבין מה אתם עומדים לעשות עם הכסף שלו, ואיך הדבר הזה עוזר להגיע לשלב הבא. וכך אתם בעצם בונים לעצמכם תוכנית פעולה שאיתה אתם יכולים להביא משקיעים. בשלב הזה אתם יכולים לקרוא לעצמכם עסק או סטארט-אפ, כי אתם כבר באמת מתחילים לעבוד כמו שצריך. אז זהו לסרטון הזה. הסרטון הזה הוא בעצם overview על כל מה שאתם צריכים לעשות בתחילת הדרך, כדי באמת להפוך את עצמכם לסטארט-אפ רציני, ולא בן אדם שחשב עכשיו על הרעיון שלו. אז תודה רבה שצפיתם בסרטון הזה. אם אהבתם את הערך, שימו לנו פה סאבסקרייב, תפעילו פעמון, וגם אני שם לכם קישורים לכל הסרטונים שהזכרתי לאורך הסרטון, תצפו בהם, יש שם ים תוכן, וניפגש בסרטון הבא שיהיה בו יותר ערך מבסרטון הזה. ורגע לפני שאתם הולכים, יש לנו גם קהילת יזמים של ביסט, שם לכם קישור למטה להצטרפות, זה גם יגדיל את הנטוורקינג שלכם. ניפגש בקהילה, ניפגש בסרטון הבא.